רמה כזאת של ברסלב. יום כל כך חשוב, יורצה של רבי יצחק. אני לא יודע אם הוא היה מסכים שנעשה כזה דבר, שבדרך כלל הוא הלך לישון מוקדם. כל דור והעניינים שלו, ובדיעבד תשמעו, אל תדברו. בדיעבד אני בטוח שרבי יצחק שמח שיושבים ומדברים דיבורי אמס, בלי פוליטיקה, ישב אל העניין, ברסלב נטו. וזכיתם ברוך השם שיש לכם פה משפיע חשוב, ידיד נפש כבר מעל 50 שנה מן הסתם. 50? מתפארת ציון, עוד לפני פונוביץ'. עוד היה בחור צעיר, אני הייתי כבר נשוי. כאילו שיותר חכם ממני, אבל אני יותר מבוגר ממנו. איך? כן, כן, איך הוא לא. כן, כן. בקיצור, אני היום רוצה לתת לכם שיחה של היסטוריה, שיחה היסטורית. אולי צריכים אפילו להסריט את זה, אבל לא. בגלל שאני רוצה להגיד לכם דברים שאחרים לא אומרים. לא חס וחלילה פוליטיקה. אל תצפו לפצצות או משהו. אני זכיתי להתקרב לברסלב בשלוש שלבים. אני לא בא להספיד את עצמי, אני בא להספיד את רב לוי יצחק, אבל אני שותף לסיפור. אני למדתי בישיבת פונוביץ', גדלתי בהרצליה, נולדתי בגרמניה, וזכיתי ללמוד ישיבה קטנה וישיבה גדולה בישיבת פונוביץ', הרב שטיימן, אחרי זה בישיבת פונוביץ' הגדולה, הרב שח, הרב שמואל רוזובסקי, חץ קלברשטיין וכו'. ואני בטוח שהקדוש ברוך הוא, שהוא העלה את העילות וסיבת כל הסיבות, לא סתם שלח אותי למקום הזה. עכשיו אני נזכר סיפור קצת יותר אחורה. בהרצליה היו הרבה ניצולי שואה, הונגרים, פולנים, וכולנו היינו כמו משפחה. שלשודס היה חסיד גור, שר ניגוני גור, הסטמרים, הוויז'ניצרים, כל אחד והעניין שלו. היו שם יהודים ממש דורי מעלה, אנשים של פעם. הם קבורים סביב לאבא שלי בהרצליה שם. בערך שהייתי בגיל 7, פשוט אני נזכר במויפס, שהקדוש ברוך הוא עשה איתי. אז החליטו כולם ללכת ללמוד בכפר חב"ד. זה היה לפני טוב, אני לא אגלה לכם בין כמה אני, אבל זה היה לפני הרבה שנים. יותר מ-60 שנה. בקיצור, למדנו שם, הייתה לי בלורית, היה שם בחור תימני שהיה לו מכונת תספורת, אז לא היה חשמלית, עם היד. אמרתי לו, תעשה לי טובה, תעשה לי פה אוטוסטרדה. אומר לי, חבל על הצ'ופ, לא חבל עליו, כזה שיער יפה יש לך. אמרתי, לא, רציתי להיות כמו כולם. בכפר חב"ד עוד לא היה מקווה, תארו לעצמכם. היו הולכים לצפריה, זה היה פעם כפר ערבי. לא היה כביש, הכל היה חול. לא ידעתי יידיש. אני זוכר כמו היום, וייצא ינקל זה הראש גם עם ורשו, ויפגע עוד בגגן, במוקים מן דמות, לא ידעתי מה אני אומר אפילו. ולמדתי שם סך הכל שבועיים. והרבא שלי, רב אברום מייזלי, שעכשיו נפטר לפני אולי שנה, שנתיים. הספקתי עוד לדבר איתו לפני שנפטר, אחרי 65 שנה שלא דיברתי איתו. מישהו קישר בינינו. קיצור, אז כל החסידים היו שם, ואז התחילו המסתננים, הפידאינים, שבאו מירדן, והרגו, בפרדסים שם היו הורגים. כפר חב"ד, מי שמכיר, שני פרדסים משני הצדדים. היה פחד אלוקים אז. זה היה לפני מלחמת סיני. ומשונים קדמוניות. בקיצור, אבא שלי, זיכרונו לברכה, לא יכול לסבול את זה. הוא אמר, אני ניצול שואה, יש לי 2 בנים בסך הכל,
אני לא מסכים שתלמד שם. הוא סחב אותי, וגם כל החבר'ה, גם כן, אחרי זה הרגו מיד אחרי זה, הרגו 5 בחורים באמצע הלילה, במייריב. קיבלו את החשמל, הרגו שם 5 בחורים, ולמקום קוראים יד ה5, יש שם את בית ספר מקצועי על שמם. היה ממש מפחיד אז. ובדיוק הרבי מקלוזמורג הגיע, ואז כולם הלכו ללמוד בקירת צאנז בנתניה. וכמובן שגם אני רציתי, ומשום מה אבא שלי, זכרונו לברכה, נעמד עם 2 הרגליים אחוריות ואמר לא. עשיתי הפגנה, צוציק בן 7, כתבתי פתקים, אני ברוגז או אני כועס, התביישתי, למדו בבית ספר, בנים ובנות, לא היה מספיק ילדים לכיתה, אז עד כיתה ג' אולי ד' אפילו, למדנו ביחד. והמויפס הגדול הוא שהרי אם הייתי אז הולך איתם לקריית צאנז, לא הייתי יושב פה איתכם, הייתי קלויזנבורגר עם בתווה הסזוק, עם שטרם, הייתי עם גרביים לבנות, שבס. וכל החברים שלי נהיו חשובים בקריית צאנז עד היום, רבי יוסף שויחט, יוסי ישראלי, הוא החזן שמה, הוא חזן בצאנז ואני חזן באומן. אז זה המויפס הראשון. אחרי זה נסענו לישיבת פונוביץ', גם רצו כולם יישוב החדש, ישיבה תיכונית, והמנהל ואבא של מנחם קירשנבוים, המורה נתן, שנפטר לאחרונה, רב נוסף קירשנבוים, מהמורה שלי, והם לחצו שאני אעבור לפונוביץ' ולמדתי טוב, קיבלתי את החברוסה הכי טוב, הייתי חברוסה של הרב אולמן פה, אף בזן היום, שלא ראה אותי 55 שנה, רק השבוע הוא ראה אותי פעם הראשונה. והתחילה תנועה של לימודי חול, לעשות בגרות. בגמרא כתוב יש בגר בקבר, אבל אז חשבו שבלי בגרות אתה לא מתבגר. אז התחלנו ללמוד לימודי חול, בגרות, בעוונותיי הרבים, מתמטיקה, גיאוגרפיה, היסטוריה, אני יודע, כל מיני מייסס, תנ"ך. והגעתי ככה לגיל 17, והמשגיח לא ידע מה קרה לי, וניסו, לא עזר כלום. אף אחד, לא ראש ישיבה, לא משגיחים, עמדנו ככה. והיינו החבר'ה של הישיבה, ביום שישי עמדו אצלי בתור, כדי שנסדר להם את המשולש של העניבה, שווה צלעות שיהיה ככה ההרינג הזה, שיעמוד טוב, והקפילוש עם 2 המשקפיים פה, 2 העיניים, לעשות את הקנש בעדים. ואחרי זה נוסעים לחוף הים בתל ברוך ביום שישי. אני זוכר הרבה ראש ישיבס, הרבה רבס, ששיחקו איתנו כדורגל. ראש ישיבת כל תורה, זוכר באיזה דוויקוס בליטאית ובעט בכדור לגובה. אחד האדמו"רים למשפחת רוז'ין שעושה כוונות במקווה, אני זוכר אותו ששיחק כדורגל. בקיצור, לא רוצה לפגוע בו, והבן שלו שמתכונן, מכין את עצמו כבר. אני רואה אותו במקווה שעושה את הקיצר, אני זוכר, הייתי חולה, והחברים שלי, אני זוכר, אמרתי להם, תעשו לי טוב, אבל תביא לי מנה מהחדר אוכל. הם צריכים לקרות עכשיו עיתון ימים ולילות של מעריב, ולא יודע אם זה עוד קיים. שוכבים ככה עם הרגליים למעלה. אברהם מוטו פלבובום, זכר צדיק לברכה, חייב להגיד, שמע שאני חולה, בא מיד מהחלון של החדר, היינו קומה ראשונה, קפץ מהחלון, הביא לי מגש עם אוכל. אמרתי, הנה החברים שלך, והנה החבר שלך שאתה בקושי מכיר אותו. הייתי בכיתה, אבל הוא היה מיסיונר למען ברסלב. בקיצור, אני קצר ממש את הסיפור, אבל לא יצא לספר את זה ברבי, עם חסדי השם. אבל לא ידעתי מה זה ברסלב. שמעתי, הולכים להרים, צועקים רבי נחמן, אני יודע מה. לא יודע מה זה. בקיצור, יום אחד, אני עולה ככה לישיבה, ואני רואה על סטנדר ספר המידות. לא ידעתי מה זה. אני פותח סגולה גדולה ותיקון הכללי, 10 פרקי תהילים, בשביל הבעיה הידועה של בני 16-17 שכולם מכירים, וואו, זה מעניין. שמעתי שפלבום התחיל להיות ככה זה, אז אני אומר לו, אתה יודע, הבחור פלויני אלמויני, יתום מאב מים, הבחור הכי מסכן בישיבה, רוצה לדעת מה זה תיקון הכללי. פלבום היה פיקח, הוא אומר, מה אני צריך לחפש את הבחור המסכן? הנה, יש לי פה דק טונה, מה אני צריך לדוג מישהו אחר? הוא תפס אותי לשיחה, והיה לו שיטות מאוד מעניינות שאני לא נעים כך לעזור, אז הוא עוד היה מקורב לרב דליה. כל פעם היה מגיע, היום שברתי את זה, היום שברתי את זה. בקיצור, היינו עושים לו וידוי דבורים, אחרי זה התעצבנתי, הייתי רואה אותו, הייתי מתחבא בתוך ארון בגדים שלא יראה אותי רק. הייתי ממש בורח ממנו. עכשיו, איך הגיע הספר המידס הזה לפונוביץ'? יש בחור, יהודי בגילי, מבוגר ממני בשנה, קוראים לו פוטש.
יש משפחת פוטש בקרלין. רבן של ינקל פוטש, ביון טברליך שר את השירים עליו. יעקב, מה שאברהם פריד שר. הבן שלו נסע ברכבת בניו יורק וקנה $1 ספר המידות, ליטאי כפול 8. לא מעניין את ספר המידות, מישהו, אולי זה רב שיק תקע לו את זה, זכות הרב שיק, אני ברסלבר. בקיצור, אומר, מה אני אעשה עם זה? שם את זה השולחן. הנס שעכשיו הנכד שלו נהיה ברסלבר. עכשיו הוא לא ידע מה הוא עשה עם הספר המידות הזה, ופלבוים כבר ראה שהוא תפס דק טוב, לא עזב אותי. בוא לרב נוסלי בראש. תעזוב אותי, רד ממני. לא, הוא לא עזב, כמו טיל בזוקה, נדבק בי, הוא לא זז, לא עוזב. ואני זוכר ממש, בבחיות הוא הוציא אותי מהלימודי חול האלה. מה ששום רב לא הצליח, ילד בן 16-17, אמר לי, מה אתה הולך להרוס את העתיד שלך, אתה הולך לעזור לקדוש ברוך הוא, כל מיני דיבורים, ראיתי דיבורים שיצאו מהלב. הוא היה ילד בן 16, קטנשיק. הוא אומר לי, אני הולך לבד ליערות. ואני זוכר, האמת שאנחנו היינו מתחילים אוידו, שחיס, הוא כבר היה באמצע פסוק דזמרי, בקולות, בצעקות. אמרתי, מאיפה זה בא לו? הוא הביא אותנו לרב נוס ליברמנש. נוס ליברמנש, שהשם ישלח לו רפואה שלמה, היה אש. לא רואים את זה היום. אש. היינו כל השבוע מחכים לדיבורים שלו. התקרבתי עם עוד בחור קצבורג, אם אתה זוכר, חזקיה קצבורג. היו משגיח באטינגר באלעד, קרבו אותו מברסלב, היינו כמו אחים ממש. וביום שישי הוא ופלבוים לקחו את המיטה שלי, הוציאו מהחדר של החבר'ה, והעלו אותי לקומה שנייה, היה 9 באב בישיבה. ואחרים לא סלחו לי על זה, פגעתי בהם כאילו בלב, כאילו מה, אנחנו לא בסדר וזה. חלק הלכו לצבא, אז היה מלחמת 6 הימים. זוכר, ינקל מרגוליס עליו השלום מטיפחח הלך למלחמה, קיבל כדור בראש והלך, מלחמת ההתשה, לא עלינו. אחד מהם היה צריך להיות אחד מגדולי הראש ישיבס היום. להגיד את השם שלו, ראה את מות הגור פה בעיר העתיקה, שכבשו את שער האריות, הר הבית בידינו וכו'. הוא היה כזה מסמיד, שהיה חבל לו על הזמן ביטל טרק, שהוא קם ב6:30 לעשות סיבוב מהדלת לעלות בסמדרש, הוא קפץ מהחלון. אבל יראת שמיים לא היה לו. לא מזמן, בנימין ברקשטיין, מבני ברק, בא אליו לבקש תרומה לישיבת ברסלב בני ברק. הוא אומר לו, אני חבר של משה בינשטוק. הוא אומר לו, טוב, תתקשר אליי בלילה. מתקשר אליו בלילה, הוא אומר לו, גם אם משה בינשטוק היה בא, לא הייתי נותן לו. מה פתאום שניתן לך? לץ כזה, והוא בעל, אחד השותפים, חברת קרבית של מכשירי כתיבה, ממש בחור עשיר. בקיצור, נקצר את הסיפור. רב נוס ליברמנש הכניס לנו אש של איסבוידדוס, זה הכניס לנו לגנים כאן. וריין זיין פון דה טייבס היה אצלו אחד, זה המוטור שלו, להיות נקי מהטייבס. אני זוכר, באנו במוצא שבס מפונוביש, בשבט ברסלב, לא ראיתי בחיים שלי קידוש לבונה כזה. כל הילדים, לייזר גלבך, מזל פרידמן, היו צוציקים כאלה קטנים. הייתי מבוגר מהם קצת. ללוקו, לא רואים את זה היום. הוא היה קטר שהוביל את הרכבת בעבודת השם. שהיום אין כמעט, חוץ שיהיה בריא הרב ברנר שמדבר עוד בעבודת השם, לא שומעים היום. כן, שומעים נגד העצמות, וגזרס הגיוס, וגזרס הפייס, וגזרס העצומויס, וגזרס... איפה שיש גזרה, הראשונים שחותמים זה ברסלב. ברסלב נהיו מומחים להחליט מי צודק, הרייבד או הגייבד, אם יש עצמות של יהודים או לא. מבינים בתיקון הכלולי, מה הם מבינים בעצמות. אבל הם כאלה תמימים, ואנשים יודעים את זה, השרלטנים האלה, ומחתימים אותם, לא ללכת עם מסכות, לא לעשות ככה, ולא ולא, וכן וכן ולא ולא. וצדיקים אמיתיים, אני אוהב אותם. אבל הדבר הראשון חותמים, אחרי זה מתחרטים, אחרי זה לא אמרנו ולא ידענו, אז אל תחתוך. בקיצור, השיג והשיח בברסלב השתנה, אבל אז הדיבורים היו עבודת השם נטו, רבי נחמן נטו, בלי שום דברים נוספים. אני זוכר, נחמן גלינסקי, אני קירבתי אותו. הוא בא אלינו בפורים, כתבו כתבה, לא מדויקת בכלל, אבל לא משנה. הוא בא לשולחן שלנו, בליל פורים. הוא אומר, מה עושים הברסלב ככה? מה עושים הברסלב מבפורים? אז אמרתי לו, הברסלב הם הולכים לישון עוד מעט. מה, לישון? יש מסיבה פה.
כשהם הולכים לישון אנחנו קמים, חצות. אומר לי, בפורים בוכים, צועקים? אמרתי, מי שצועק בלילה רוקד ביום. שאל אותי, אפשר להצטרף? אמרתי לו, כן, והשאר זה היסטוריה. ככה הוא התקרב. בא לישון איתנו, קם חצות, הלכנו ליער, אז עוד לא היה כותל מערבי בכלל. היער היה אפשר היום בר אילן. הפרדס של גבעת שמואל, קראנו לזה הכותל. אתה זוכר, גם אתה היית שם. יש לך מקום שם, אפשר למכור את זה. בקיצור, צמחה שם חבורה שלא הייתה ולא תהיה כזאת בברסלב. אני לא אומר בגלל הלוואי שתהיה. בני עלי, הבחורים הכי טובים בישיבה, חצי מהם כבר בעולם האמת. כל בו במהלך, ישראל הירש הלך, מותחתורץ הלך, ועוד מישהו הלך. מי? נחמן גלינסקי, גם כן הלך, כן. כרמל לא, הוא הרבה יותר צעיר מאיתנו, הרבה אחרים. לא משנה, בקיצור. היינו ישנים כולם בחדר של ולבל אטינגר על הרצפה, קמים חצות וכל לילה הולכים להתבודד ביער של בר אילן. נחמן גלינסקי היה יושב בצד אחד, היה מוזיקלי, ייבדל לחיים ארוכים, הוא היה שר הרבה עם שרגא, שיהיה בריא, רב שרגא. אז הוא היה בצד אחד שלו, בסמטש של פונוביץ', בסמטש גדול, ואני בצד השני, וכמו הציפורים, בציפור מיישס. הוא היה מתחיל שיר ואני הייתי עונה לו מצד שני, ואף אחד לא הבין. הוא מתחיל, די, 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 די. אני מצד שני, די, די, די. אנשים לא קלטו מה קורה פה, כאילו טלפון, היינו ככה מעבירים. ובאמת הייתה התקרבות, אני זוכר, הייתי בחור 19 בערך, ישראל הירש שהיה צעיר ממני בשנתיים, הוא היה גדול, הוא היה אוהב את השם ככה. אני אוכל שמול שפירא, ישן שמול שפירא, חולם שמול שפירא, רב שמול שפירא, זה היה כל היום. אז הוא עובר לידי, אומר לי, נו בחור מסריח, וכבר תתחתן, הייתי בן 19. בן הברית. בקיצור, אז היינו צועקים, אני זוכר, זין אודור, נסענו עם רדנוס ליברמן שיהיה בריא למירון. אני עם חליפה קצרה, עוד קנץ' ככה, ואני זוכר, היינו בציון, לא היה הרבה אנשים, היה אושר מלמד, זיכרונו לברכה, ייבדל לחיים אמן לבל. זה השם נתן לי קול חזק, אתם יודעים. אז צעקתי שם תיקון חצוץ, וקל להתחתן, זה הרי... מה היה קורה? מי שהיה מתחתן ובטוח שהוא התחתן לפני גיל 20, נכנס למשחק בוך ונשאר לישון עד היום. יש לו כבר ביטוח, העיקר לפני 20, זה היה האלוקים. מה שחשוב להתחתן לפני גיל 20, זה הדבר הכי חשוב בעולם, זה מאוד חשוב. אבל יש עוד דברים חשובים. בקיצור, על זה היינו צועקים יומם ולילה. בא אליי רב נוסלי באמת שאחרי זה אומר לי, תשמע, וכולם דיברו על הצעקות, זוכר רושם מלמד, כולם שאלו מי זה הכוכב החדש הליטאי הזה שפתאום צועק פה. אומר לי רב נוסלי ליברמן, תשמע, צעקות זה תרומות, זה לא יסבוידודוס. יסבוידודוס זה לדבר טענות והמטלאות ולהתחבר לקודש. דיבר לעניין, מאוד לעניין, הוא הכניס לנו לדם, וזה אף מנהיג של ברסלב לא עשה פה, בלי להיכנס לשמות. הוא דיבר על הליבה של ברסלב, עד הגבול שהוא הבין. אני מתכוון לומר, אני מקדים לגבי מה שאני רוצה להגיד, מה קרה שהתקרבתי לרב לוי יצחק. הוא היה שטחן שלי, היה כמו אבא שלנו. היינו באים אליו כל יום בצהריים, מניחים תפילין של רבנו תם. גם אתה זוכר, בטח. הוא ממש הפקיר את כל כולו בשבילנו, ואנחנו חייבים לו את החיים שלנו. ואז התחתנתי ברוך השם, ואז שהקרבתי את נחמן גלינסקי, והיה עוד בחור, המסמית שלהם, קראו לו נחום כהן, אתה זוכר אותו? ברסלב ונסתר, הבן של רב דוף כהן, אחיו נפטר עכשיו, בטביל הסקלים, הגול הסקלים, מוציא הרבה ספרים, על צבי כהן. זה היה סיפור מדהים. בקיצור, נחום כהן הזה היה בחור מיוחד, הפרומר ככה, ממש אצילי. כן, צעיר ממני בשנתיים, 3. בקיצור, אביו היה רב דייב כהן, מגדולי בעלי המוסר, היה הרב של חיל האוויר, הוא היה אמריקאי במקור, ליטאי במקור. בקיצור, החלטנו שנוסעים לקיבוץ, אז מיכל הרלומן, קיבוץ בירושלים.
הרב שך וכל הליטאים הפנאטים האלה, הבן של מיכל יודל, יעבץ וכל הפרומלית וכס, החליטו ששמים שומרים בכל הדלתות. אבל השם יודע, הברסלבים הרי יודעים, ניצחתי ואנצח. מה עושים שיש שומרים בכל הדלתות? עושים מהחלונות. אז הוצאנו אותם מהחלונות, והבאנו אותם פה לקיבוץ, ועד הבוקר אף אחד לא ידע, ונסענו לחברון, ובית לחם, וקבר רחל. חזרנו, רב דייב כהן, עומד בבסמדרש. אתה זוכר? שמעת. בקיצור, בורח זילבר, זיכרונו לברכה, רץ מהר לנחום כהן, הוא אומר, אבא שלך פה, אבל הוא עשה טעות, הלך לבא, כל השגוחה, אבא שלו תפס אותו. אני זוכר, לא אשכח את זה כמו עכשיו, אבא שלו היה ליטאי חזק. ראוס, כאילו, החוצה! הוא לקח אותו לתחנה המרכזית, היה ברחוב יפו. לייזר ברלנד ראה את זה, לקח מונית, נסע אחריו. הוא עולה לאוטובוס, הוא עלה אחריו, הוציא אותו מדלת אחורית. אבל אבא שלו היה בכל זאת חשדן, פתאום הוא רואה, תפס אותו, הכניס אותו למונית לבני ברק. טוב, אז הוא כבר לא היה, אבל נחמן גלינסקי כן היה. היה תן ראש שונה. צום גדל אני מגיע, ישיבה סולרית, רבי ינקלה גלינסקי. לא, סתירה, לא. אומרים שנחמן קיבל סתירה, ככה הם כותבים, אני לא ראיתי את הסתירה. חיים ברמן בא אליי, איך אתה מרגיש? אתה חיוור וזה. בקיצור, החליטו שנגזר דיני. אני מייסיס ומדיח, לא אמרו לי שמוציאים אותי. במוצא שמחת תורה, יום אחרי התארסתי עם אשתי, חיים ארוכים, נפתו לי, זיכרונו לברכה, אמר לי, בטח עשית מסירות נפש לרבא, לא מקבלים סתם נכד של הרבא, של הרבא. קיבלתי את המכתב, והתקיים בהפסוק, מכתב שאני צריך לעזוב את הישיבה, והתקיים בהפסוק, והוא כחוסן יוצא. כשיצאתי, נהייתי חתן, ברוך השם, עם מכתב של הרבא גם. ברוך השם, אבא שלי אמר, אם אני הייתי יודע, לא הייתי נותן לך להתארס. אמרתי, בגלל זה לא ידעת. לא. אז לא הדריך אותי, נכון? וכמובן לא ראיתי את אשתי כל אחד. לא דיברתי איתה, אז היא התביישה להתחתן. אני הייתי בן 20 בכ"ג בכסלו, אבל אשתי התביישה חודש אחרי, חודשיים אחרי. אם הייתי אומרת לה, היית מדבר איתי, אני מתחתנים לפני 20. רב שמעון שפירא הפך את העולם. מה קרה? השווה שלי, רבי יצחק גלבך, היה עני ואביון. הוא עבד, היה סגן מנהל חבילות בדואר, והוא גמר לעבוד ב3, 3:30 עד 10, למד ש"ס בעיון. הוא אמר לי, מוישה, היום גמרתי ש"ס בעיון. יהודי שעובד בדואר, בעיון זה גמור אחד שאיתו יצפס מנחשו, רישוינים. אז השווה שלי אמר, אני יכול לתת 5,000 לירות לחתונה. לירות. שמעון ברקשטיין היו אומרים שהיה דופק בעמוד, בישיבה היה שם עמוד, בשעת ברסלב בני ברק. והיה צועק, לירוש מאירו, לירוש מאירו. בעצם אמרו, לירוש מאירו. זה לירוס. בקיצור, היה באמת יהודי צדיק. הקיצר, השווה שלי אומר, אבא שלי אומר 5,000. הבן הבכור שלי, כולם קיבלו דירות, תן לפחות 20,000, 15,000, השווה שלי אומר, אני עובד משמרת אחת ולא יותר. אז לא קרה כלום. והציעו שילוחים, לא הרבה אתכם יש לי, כל דבר, סיפורים זה עד הבוקר. בקיצור, שמעון שפירא בא אליי בסוכס, הוא אומר לי, אני לא מבין אותך. כמה השווה שלך מוכן כבר לתת? אמרתי לו, הוא מוכן כבר 11,000 לירות. וכמה אבא שלך רוצה? 12. יופי. סיפרתי להם סיפור שהילדים שלו לא ידעו. הוא אומר לי, תשמע, הציעו לי שידוך, את הבת של קרישבסקי. את אשתו שהוא התחתן איתה. אמא שלי אמרה בתנאי שהוא יביא 50 לירות אנגליות. זה המון כסף. נדוניה. והשוור אמר, אם אמא לא מסכימה, הוא היה יתום. אם אמא לא מסכימה, אז אני לא מסכים לשידוך. הייתי צריך לעבוד על שניהם, אומר לי רב שמואל. כמה שאני אראה לכם תמים, מי שהכיר אותו, אין פה הרבה שהכירו אותו, אבל הוא היה מאוד פיקח. הוא אומר, חיכיתי, היה לו אח חולה מאוד, אמא שלו הייתה נוסעת איתו ליפו, לים. חיכיתי יום שאמא שלי נסעה לים, אמרתי לשוור שלי שאמא מסכימה לשידוך. אמרתי לאמא שלי שהשוור שלי נותן 50 לירות, הוא לא נתן 50, והיא לא הסכימה, והתחתנתי, ויש בן פורת יוסף יותר ממניין ילדים. אתה תגיד לאבא שלך שהשוור נותן 12, כמו שהוא רוצה. אתה תגיד לשוור שלך שחיסרון של 1,000 לירות בבנק, אלא לי שקל, 1,000 לירות. וככה, באתי לאבא שלי, אבא שלי אומר, 11,000 לירות גם טוב.
וברוך השם התחתנתי לחיים ארוכים ושלום, כבר יותר מיובל, חיים, רבים, מסתדרים ברוך השם. בן פורת יוסף עד 120, מאחל לכולם ככה. בקיצור, ואז הייתי גר מאחורי הבית של רבי בנימין הצדיק, בנימין זילבר, סבא של כל הזילברים, בבני ברק. בור זילבר, לא יודע, היה לו איזה עניין, רב נוס ליברמנץ', היה הולך איתי קילומטרים שאני אעבור לרב אליעזר ברלנד. קילומטרים, ממש היה, הוא היה כמו טיל בזוקה, הוא נדבק, לא עוזב. והוא, בחור עילוי, היה פיקח עצום. בקיצור, התחברתי לרב אליעזר ברלנד, עוד לפני שהתחתנתי עלינו לפונוביץ', רחוב וילקומיר, מי שמכיר, שעולים איפה חכמי לובלין. אז הוא אומר, בנו של עולם זקן, להיות חבר של אבא של המשיח. למה? מהרבא יצא המשיח, מהצאצאים של הרבא, אז אם אני אתחתן עם הגלבך, אז אני יכול להיות שאני אבא של המשיח. לא זכיתי, אולי הנין שלי, אבל יש עוד המון נינים לברסלב, לא חייב להיות אני דווקא. הרבא אמר שאבא של משיח לא יאי, אז היה סיכוי, אבל כבר זקנו כבר. בקיצור, ואז התחילה התקרבות מספר 2. זו הייתה פריצת דרך. אני לא עכשיו אספר לכם כל, למה מחר היום תפחשין ולחשין יעשו מחר כבר מודות בכל הרחובות, אז אני אגיד לכם בקצרה ממש, לא שאני מפחד מהם, אבל בקצרה ממש. הפריצת דרך הייתה שאף אחד מכל המנהיגים של ברסלב לא התעניין לסחוט את רבי לוי יצחק. היה שיעור של רבי לוי יצחק ביום חמישי, רב נחמן בורשטיין ייסד את זה, אבל שרבי לוי יצחק חתם להצביע לאגודת ישראל, אז צעק לו מי שצעק, זיכרונו לברכה, אתה זקן ממרא, ולרבי אלחנן ספקטור צעקו, אתה לא ענב, אתה זנב. ובקיצור, רבי אלחיים חתם, ורבי אלחנן חתם, ורבי אלחנן היה הולך אחרי וסיק מיד ללך לבחירות. אני לא מזמן דיברתי בשול, עשיתי כמעט סעודת קידוש, שסוף כל סוף אני מדבר בשול. בווסיקין לא נמצאים כל הטרוריסטים, אז האלפרינים, חברים שלי, אז ביקשו שאני אדבר. אז דיברתי שם, ברוך השם, אנשים ירדו מקומה שנייה שם, מהמניין השני גם כן, לשמוע. למה? שבוע, אחד אחר דיבר, אז מה הוא דיבר? היה פרשת סטולדס. מאיפה יצא ציד? כמה זה מי בגמטריה? 50. איזה עוד זה? נון. אז הוא אמר, יצחק אבינו לקח את המי, את הנון, שם אותו אחרי איפה, ומה זה נהיה? מי אייפון! יצחק אבינו צועק, מי אייפון? הוא שם את האיפה, את הנון. זה היה כל הסיפור במייסס, אז כמובן כולם הלכו. אבל דיברתי דיבורים ששמעתי, לא דיבורים שלי, מה ששמעתי מרבי יצחק. אז אנשים נמצאים וישבו. לא שמתי לב שמאחוריי ישבו 3 סטמרים. ואני מספר סיפור, שלפני כמה זמן הגיע יהודי עשיר מסטמר, לראש ישיבת סלבודקה, רב דב לנדו, שהוא היום נחשב אחד משלושת גאוני הדור. הוא יודע את כל הש"ס כולו ככה בעיון. לפני 60 שנה דיברו עליו שהוא גאון. היום הוא ממש כל התיאוריה כולה על כף היד. ובא אליו הסטמר והתחיל להשפיע עליו, לשכנע אותו שאסור ללכת לבחירס, ואסור לגור בגולובנצ'יק, ואסור פה. אז מה לא תסלח לי, אדוני? אתה יודע כמה בני תורה יש פה בארץ ישראל? יותר מ-130,000. הרוב אברכים, יותר מבחורי ישיבות. והם אוכלים 3 סנדוויצים ביום. ועוסקים בתורה, בראשונים ובאחרונים, במסירות נפש. אתם, הבעלי-בתים, שזוללים במסעדות, ונוסעים למיימי עם מטוסים פרטיים, עם יחטות, לא צריך להגיד שחטות, אבל גם זה יש שם. בקיצור, אתה בא להגיד לנו, לבני התורה, אתה בא להגיד לנו, אתם הרי לא לומדים בורו עם ראשונים, אתם חלילים שבס. אתם איפה אתם יודעים הלוכה? אתם באים להגיד לנו, כן בחירס, לא בחירס. יש תורה, התורה קובעת, אתם אל תבואו לקבוע לנו. לא שמתי לב, מאחורי ישבו 3 סטמרים, מכנראה עשירים גדולים לה, שנתנו להם יד עליות בלי למכור. והוא אומר לי, אני דיברתי שיש מכת בכורות אצל בעלי התשובה, המון בעלי התשובה, הילדים הראשונים לא עלינו, נהיים חזרה חילונים, דבר נורא. גם אצל הדתיים יש נשיכה, אבל הרבה בעלי תשובה. זה סיפור בפני עצמו. אז הוא אומר לי, אתה יודע למה יש כמה נושרים אצלכם? בגלל הציונס, שאתם הולכים לבחירס ואתם מדברים עבריס, הרבי יואל מסטמר, מה שעשו אוסיר ללכס וזה. אמרתי לו, ולמה בסטמר יש נושרים? למה יש סטמר סקוצים? למה יש?
בחורות סאטמרות מתנצרות בניו יורק, במנהטן. זה בשביל דובר אחר. עכשיו אמרו לי, שמרו מאחוריו, ככה עשו לה תענה לו. אז אמרתי, ישמע ביזיון, יודעים, ואשתו, כשתקתי לו וזה. אבל אחרי זה רציתי להגיד, אני לא מבין. היה החזון איש, היה בריסקרוב, היה סטייפלר, היה רבי מאושרוב, הרבי מבלז, הרבי מוויז'ניץ, הרבי מסטמר, הרבי מקלוזנבורג, רב שמואל, רב שח, רב שמואל רוזובסקי, רב משה פיינשטיין, רב אהרן קוטלר, כולם אפס, ואני לא ממעט בגללותו של רבי מסטמר, היה גאון, גאוני וצדיק יסוד אוילום, הרבי מקלוזנבורג, לא יודע אם ידע פחות ללמוד ממנו. נכון שיש יחיד, אבל מה אתם פוסלים אותנו שאנחנו סמרטוטים? שאנחנו מצורעים, שאנחנו כאלה וכאלה וכאלה. פה לומדים ליבה ואצלהם לא לומדים ליבה. כולם יודעים מה קורה שם, אמריקה נתנה $50 מיליון, והם לומדים, לא, אנחנו בודקים, אנחנו זה סיפורי סבתא. אז לא לבוא ולספול יהודים ולהכין, זה האמת וכולם בהמות וטרפות. טוב, בקיצר, זה היה דבר בצדדי. מה שרציתי להגיד, התחלנו, רב אליעזר ואני, נסענו למגדל השלום, וקנינו טייפ רקורדר, מיקרופון קונדנסר, שרק הטלוויזיה היה כזה, עם בטריה, משהו גדול. והתחלנו להקליט. עכשיו, היה לי לפני כן טייפ רקורדר, עוד עם סלילים, מי שזוכר. אנחנו לא זוכרים הרבה. ועברתי ככה בשול, באתי לרשלם, אומר לי, תזרוק את הטנדברנדה הזה, אולי ידע להגיד טייפ רקורדר, טנדברנדה זה בגל של כומר. רבי חיל גרינוולד ראה אותי, אומר לי, ואף אבק די טרומפה. תוציא את הפגם הבריס מהקיסקס שלך. בקיצור, אבל התעקשתי והקלטנו. ואני זוכר שנסענו מגדל השלום רב אליעזר ברך שהחיינו בשם ומלכוס, כל הכלים חדושים. ומאז, רב לויצוק, כשהיה לו 6 אנשים בשיעור, שלא ידעו מה הוא מדבר בכלל, יהודים, פולנים, תמימים, אמרצים. מה זה? שתייה? בסדר. איפה שאר דפו. קניתי רמקול, הבאתי את הרמקול לרב לויצחוק, תפס את הרמקול, היה לו כף יד רחבה ככה, העיף לי את הרמקול בפרצוף. באומן לא היה רמקול. אמרתי לו, באומן לא היה חשמל, לא היה תרומס ומייסרס. למחרת יודלב פרנק היה לו אזיס לקדושה קצת יותר ממני, אומר לי, תביא לי. הוא שם את המיקרופון ככה למטה. אז זה לא מול הפרצוף של רב לויצחוק, פתאום רב לויצחוק רואה מ6 אנשים נהיה 60. אז הוא אומר לי ביום השלישי, מוישה, תביא את הרמקול, עבר ושנה נעשה לו כהתר, תביא אותו. ומאז, ברוך השם, כמעט 20 שנה היה רמקול, וכל פעם הוא יצג לי, מוישה, לא יכולת לקנות רמקול יותר טוב, למה קנית כזה רמקול? אני חיפשתי להרוויח כסף. הוא מציאס, אני יודע מה, לא היה לי שכל לקנות מסרטה ולקנות את המיקרופונים הכי טובים, הם הולכים בקדמות, אתם יודעים, ברסלב, ככה זה. בקיצור, התחלנו להקליט. הייתי הולך עם מיקרופון פה, טייפ רקורדר פה, וככה הולך עם רב לויצחוק. היינו מגיעים מבני ברק מונית ספיישל לשיעור של מנחה מאירים, ל-20 דקות לשמוע שיעור ולחזור בחזרה. עד תשל"ז אף אחד לא הקליט. 7 שנים אני הייתי לבד המקליט היחיד. יום אחד נסענו 4 פעמים השנה עם רב לויצחוק למירון, אז היינו שמים רב לויצחוק את המיקרופונים עם קליפסים פה בחליפה שלו. יום אחד הוא שואל אותי, ווסיס דוס, מה זה? אז אמר, דוס הוא המיקרופון. הוא אומר לי, ווסיס זה המיקרופון, מה זה מיקרופון? אמרתי לו, זה מקליטים, זה של טייפ רקורדר, ווסיס זה טייפ רקורדר. אז אמרתי לו, טייפ רקורדר זה שמקליטים, אפשר לשמוע ששרת. אז אוי, ככה, שפילוסנוך, תנגן את זה, אני רוצה לשמוע. בדיוק הוא לימד אותנו בס, אמיל. פינקטה זויבר גיזינקן, ממש ככה שרתי. בקיצור, אז הוא כבר ידע מה זה טייפ רקורדר, הוא אומר לי, אשתו, את יודעת מה זה טייפ רקורדר? אחיה 110, מה שדיברנו, יוכלו להמשיך לשמוע. יום אחד הוא היה חולה 10 שנים לפני שנפטר, ואני שמרתי עליו בית חולים הדסה בעין כרם. חשבו שיש לו את המחלה, ככה בצילומים, ושפתחו, אז פרופסור... לא דורסט, היה פרופסור... שוורץ היה החיה הכי גדול בצילומים, וזה שפתח, דורסט היה אחרי זה, בניתוח האחרון. בניתוח הראשון, לא זוכר פרופסור זלץ, אני חושב. הוא אומר לו, אשרינו שטעינו, וזה לא סרטן.
אני חושב שזה היה בסוף. משהו באותו מקום הוא חלה בבטן. בקיצור הוא שכב שם, לידו שכב יהודי חילוני ספרדי. ואני משמיע לרב יצחק את השיעור שלו בעצמו על תורה א' בחלק השני. הוא ככה מקשיב, מתלהב, שומע את השאלה שהוא בעצמו שואל. והיהודי הזה שישב לידו אומר, בוא'נה, זה מפריע לי. אז קיביתי את זה, אז רב יצחק, נו, מה התירוץ, תמשיך, מה? הוא שומע את עצמו, הוא אומר, בוסי דתרץ, נו, מה התירוץ? כזאת תמימות, כזאת רצינות, הוא לא היה בעולם הזה. היהודי הזה לא היה בעולם הזה. היה כל כולו קודש. אבל ברוך השם, בזכות שהיינו משוגע לדבר. וזה עלה לנו המון כסף והמון זמן. והיינו נראים כמו משוגעים, אבל הייתי שותף מרב לייזר שאין אצלו גבולות ואין אצלו זמנים, שאינו היינו מופרעים כאלה, ככה שנסענו בלי חשבון וליווינו אותך בלי יצוק. בלי יצוק היה נוסע עם אוטובוס למירון. אתם מבינים? יושבים 50-60 איש, רב יצוק מתבזבז, יהודי שיש לו יהלומים ביד, מתבזבז באוטובוס, לא היה כלום. אמרתי, רב יצוק, מישהו תרם מונית. היה עבד אחד ערבי, אני זוכר, היה לו 7 מקומות, ונסענו איתו. רב יצוק מבסוט, לוקחים אותו מדלת לדלת, ואנחנו מבסוטים כל הדרך שיחות. עכשיו הייתי רוצה לשמוע מאיזה נוסח של זה תפילה, אומר, מה היום? פורים היום? מה פתאום קבלה שבס? אז אמרתי לו, אז התחלתי לשיר עקום, לא נכון, בכוונה מזויף. אמר לי, לא ככה שרים, והשאר עד מירון כבר היה לנו 4 שעות את הניגונים. אם זה ראש שנה, ואם זה ניגונים של שבת, היה לנו ממש דבש וחלב. הניגון של אחד הודיע המפורסם, די, עשינו בבקעה, ואני אומר רב יצחק, נו, אפס ענאי ניגון חדש, אולי יש לך בכל זאת משהו מפעם. חופ. בוי. אחד הודיע, שרתי את זה סולו בשול, אף אחד לא ידע את זה. היום זה נהיה שלאגר בכל העולם, אני שומע את הזיופים ששרים, אני מתפוצץ. הרי אני הבאתי את זה. אני בא לשול, די, מה אתה מושך? זה כגדוילה. מושכים. לפעמים יוצאים מדעתי, אבל מילא, לא צריך חומרס יסרס בעניינים האלה. הקופונים, אחרי כמה שנים, רב יצחק אומר לי, חובס, אז אוי ציגה פסט, אני כל כך טוב התאמתי את זה, ושכח שאני התאמתי את זה, אבל הוא צודק, הוא הביא לנו את הניגון הזה. עד כדי כך שהצאצאים שלו, תבוא מחיים מנחם קרמר שעשה את זה באקום, ארגון קומפוזיטורים, מגיע להם אחוזים על הניגון, שרב יצחק הלחין את הניגון. אמרתי, אני אלך לבית משפט, ואני אעיד בדיוק איזה ניגון הוא הלחין. לא הלחין שום ניגון רב יצחק. מה אתם מבלבלים את המוח, אז הם ירדו. הקופונים והכל שטויות. זכינו לשמוע מרב יצחק משהו שאף אחד לא מכר. צעקות, קדושת הברית, ריקודים, תיקון הכלל, לנסוע לאומה, הכל שיכולתם לשמוע בכל מקום. היה דבר אחד שרק רב יצחק מכר, וגם התלמידים שלו מעטים קלטו את הנקודה הזאת. ועליה רציתי לדבר. רב יצחק סרטט ביד אמן את הדמות של חסיד ברסלב. מישהו, תלמיד חוכם מופלג, לעג לרב יצחק בחייו. מה יש ללכת לשמוע ממנו? סיפורים? אני אקח שיח ספק קודש. היום קוראים לזה העתק הדבק. אני אקרא את כל הסיפורים, ואני אמרתי לו, תחיה 1,000,000 שנה עם שיח ספק קודש, לא תדע מה זה ברסלב. בגלל שישבנו אצל רב יצחק, ידענו איך מדליקים אותו. אם הייתי מעלה דמות של בן אדם שנדחף לעמוד, שנדחף למפטיר, שנדחף לדבר, היה מנפנף אותו מהשולחן תוך שנייה. אם הזכרנו אנשים שידעתי מה הוא אוהב, שטיק בלוטר, חתיכת בוץ, הוצאתי פעם קסטה תשמ"ה, 10 שנים הפרש. שמתי אותם בטייפ ריקורדר. אתה שומע את רב יצחק, הנה יבנה שטיק בלוטר. והוא היה חתיכת בוץ. נשקה טולשינר, רב נחמן נמרובר, רבן קיבלצ'ר, רב אבור מרב נחמן. אלה היו הדמויות, ועוד רמטס ועוד. אחרי 10 שנים, אותו דבר, אני מוציא, שם את הקסטה, אותו דבר. הנה, גבנה שטיק בלוטר. בקיצור, מה אני רוצה להגיד? דיברתי את זה כבר בשפה הקודמת שהייתה במוצאי שבת.
מהו ה-DNA, מהו המרכיב של חסיד ברסלב, שאתה יכול להגיד זה חסיד ברסלב? הענווה, השפלות, הלב נשבר, הוויתור. אני סיפרתי השבוע סיפור שרב לוי צוק היה אצל יהודי בשם רב אלתר בן ציון, הרב של רב שמואל הורוביץ. הוא היה תלמיד חכם עצום, היה קצת מופרע כזה. היה לו 2 דפים, כתב יד של הרב, בתוך הארון ספרים שלו, באחד הספרים. רב לוי צוק ראה את זה, הלך וקנה את זה ממנו. כך. כשהוא נפטר, שמואל הורוביץ קנה את הארון. הוא קנה את הארון, הוא אמר בגלל 2 הדפים האלה. הוא לא מצא את 2 דפים, הוא התחיל לברר, אמרו לרב לוי צוק קנה את זה. הוא בא לרב לוי צוק, מה זה שלי, גנבת לי את זה ונלך דין תורה. רב לוי צוק אמר לו, כך. אתם יודעים מה אנחנו מדברים? לא ליקוטי ההלכות שחתום עליו רב שייל מקרסטירר או מה. כתב יד של רבנו, $1,000,000. אמר לו, כך. הלך איזה חכמולוג וכתב, אתה לא יודע מה היה דין תורה, והיה צעקות, היה מלחמות. אמרתי לו, תן לי את המקורות שלך. אני הייתי נוכח מרב לוי צוק, כל סיפור שמעתי פשוט, כפול, משולש, מרובע. שמעתי אותו 4 פעמים, אולי 20 פעמים. הוא אומר לי, החתן של רב לייזר, איך קוראים לו? תפילינסקי. השם עזר, היום אני עובר להתפלל בשול, ואני רוצה ללכת לתפילינסקי, הוא בא אליי, אמרתי, שמואל, אתה סיפרת כזה סיפור? מה פתאום? לייזר חשין אמר לי שיש קלטת שרב שמואל הורוביץ רצה ללכת עם רב לוי צוק, רצה ללכת לדין תורה, ורב לוי צוק אמר לו כך. אז הוא כבר יודע שזה לא נכון, ורב לוי צוק לחם איתו. אנשים כתבו לי, כזה סיפור מדהים. אתם יודעים מה זה 2 דפים של הרב, וזה 2 דפים שהוא דיבר על הזקן הידוע. בסוף רב שמואל אחר זה נושא סביר, רב לוי צוק אמר לו אל תראה את זה לאף אחד, אז הרב אומר, רב לוי צוק אמר לי לא להראות. אבל הכתב הזה נעלם, הילדים מכרו את זה הלאה. כתב יד רבנו. זה מראה מה זה חסיד ברסלב. רב לוי צוק עושה חשבון, 2 דפים של הרב זה דבר הכי פצצה שיכול להיות בבית שלי, הכי טוב בעולם. אבל יש משהו עוד יותר טוב, מעביר על המידות. להוריד את הראש, לוותר, להפסיד וללכת הלאה. את זה לא שמעתי מאחרים. שהמחלוקת עם ברל שויכת לגבי השחיטה, שהרבי מסבר עשה את השחיטה, מכירים את הסיפור. האנש מטפליק היו גם גיבורים ועשירים ותקיפים, לחמו עם המסנגדים. לא עלינו נפטרו מהמסנגדים וגם מהברסלבים. אז אמר האח של הסקוור, רב חזקאל שרקסר, הבן של המוטה לצ'רנוביל, מילא אנחנו עשינו לכם צרות, מגיע לנו שמתו לנו אנשים, אבל אתם ברסלב, בלמה לכם מתו? בגלל שהתגרתם בנו. אמר רב נחמן דודשינר לברל שייכת, באת לברסלב ועשות מחלוקת, זרוק את הסכין ולך סע לארץ ישראל. הוא שמע בקולו, עבר לישראל, נפטר בשם טוב, היה מלמד נדמה לי. אז רב ליצוק אמר, זה האמש של אנש מטפליק, שנלחמים, וזה האמש של רב נחמן דודשינר שקם לרב נוסן, שמורידים את הראש והולכים הלאה. בקיצור, מה אני רוצה להגיד לסיכום? אצל רב לוי צוק קיבלתי משהו חדש לגמרי. אבוי די הרבה דיברו, תיקון הכללי ושמירת הברית וצעקות, הרבה דיברו. אבל היה משהו שרב לוי צוק מכר, והוא לא מכר את זה במפורש, לא שלא כל התלמידים שלו קלטו את זה. רב לוי צוק היה אומר, אני זוכר, דיברו, למה הרב לא אמר מפורש לבוא אליו אחרי פטירתו לאומן? למה רב נוסן לא נסע לשבועות ולשבש חנוכה לאומן? באו אליו. מה, רב נוסן לא ידע שהרב אמר מי שיהיה אצלו 3 פעמים אז הוא ינצל מאוי למתו? הוא היה פחות ברסלב מאיתנו היום. באו אליו, לא נסע לאומן. למה? יש כלל בחז"ל, כשיש חידוש, אין לך בו אלא חידוש שלו. למה? א', למה הרב לא אמר במפורש? הרב גוסס, הולך למות 2 לפני שהוא נפטר, שהוא יגיד, רבותיי, גם אחרי שאני אסתלק תמשיכו לבוא. היה פותר את כל הבעיות, רבן לא היה חולק, כולם היו שומעים. הרב הולך למות, מכיס ספלי דם, אז כולם מבינים שהוא אומר לבוא אליי, הכוונה להמשיך לבוא אליי, למרות שהוא יודע שהוא אוטוטוט הולך מהעולם, אז הכוונה אחרי ההסתלקות. אז דיברנו בשיעור אצל רב לוי צוק, מיכל דופמן, זיכרונו לברכה, ישב שם ודיבר.
למה הרב לא אמר? הוא אמר, יש דברים שהצדיק מעביר ברמזים. הרב אומר, תורה זין, בחלק השני יש רמזים שבידיים שבים החוכמה. כמו שכתוב, נתית ידי ואין מקשיב ורמזתי רמזים. הצדיק לפעמים, רב הוטנר, זכר צדיק לברכה, היה גדול בעלי המחשבה, הוא טען שהוא הברסלב האמיתי, שהוא יודע לקודם הר"ן יותר מהברסלבים. אז הוא דיבר שיחה שלמה שהתלמידים האמיתיים לומדים מהרב שלהם, מהשתיקה עוד יותר מאשר מהדיבור. נחמן בורשטיין, זיכרונו לברכה, היה מגיע לרב לויצוק הרבה פעמים ומביא סיפורים שהוא שמע מכל מיני מקורות. רב לויצוק אומר לו, רב נחמן, תשמע, חז"ל אומרים, לא שמענו אין ראיה, לא ראינו אין הראיה, אולי זה קרה מהפתעה שלו, אבל אני יכול להגיד לך, מהנוסח שאני למדתי בחדר של ברסלב, זה לא מתאים לברסלב, זה פנטזיה. אני מביא לו כל מיני סיפורים מפלויני, אלמוני, לא משנה ממי. אז כשאתה יושב אצל רב, זה לא שאתה יודע העתק הדבק את כל הסיפורים בשיחת. מזה לא תהיה ברסלבר. תראו מה קוראים לאנשים שלקחו ממני את הקסטות ויודעים את כל השיחות בעל פה יותר טוב ממני כבר היום. אני 30 שנה לא הקשבתי, לא הייתי מסוגל לשמוע. ידעתי אותם בהקיץ ובחלום בעל פה. תשמעו את התרגום שאני מתרגם את רב לויצוק, הוא מתרגם אותי ליידיש. אני אומר בעברית את מה שהוא עומד להגיד ביידיש. ברוב שידעתי את זה בעל פה. לא הייתי מסוגל לשמוע את זה יותר. זו ההתקרבות הרביעית שרציתי להגיד לכם. ללכת הלאה. מה הלאה? התחלתי ללמוד ברסלב. התחיל ללמוד. מה זה כל תורה? לקודמה, קצת בעיר, נתחיל. עד עכשיו שמעתי, עכשיו בוא נתחיל לעבוד. רב לויצוק הנחיל לנו מבין השורות, מהשתיקה שלו, איך חסיד ברסלב צריך להתנהג. יום אחד אני עולה לרב לויצוק, ירד שוקי פרידמן, מי שמכיר אותו מביתר, הרב שוקי פרידמן. אומר לי, רב לויצוק, ראית את מי שירד? אמרתי לו, כן. אומר לי, הוא בא והוא שואל אותי, לאן אתה נוסע לראש השנה? מירון ירושלים, מה הראיות? אמרתי לו, אתה הרי יודע לאן אני נוסע. אני פה בירושלים בקיבוץ. שלום, עשה לך אימון שלום. אבל, אין אבל, שמעת מה אמרתי? שלום. איך שהוא ירד, הוא אומר לי, מה אתה חושב? שאני לא יודע שסרול הירש מחכה לו למטה, וכל מה שאני אגיד לו, אבוא וישבור לו. אני באתי לארץ, וראיתי את המלחמה שבין מירון וירושלים. אתם צעירים, אתם לא יודעים. אחד מזקני חשובי ברסלב בא לאבא שלי. אבא שלי לא ידע שאני חסיד ברסלב. הוא שואל את אבא שלי, הבן שלך מירונר או ירושליימר? אבא שלי אומר לו, הרצליאנר. מה זאת אומרת? לא, אבל לאן הוא נוסע לראש השונה? אומר, מה פירוש? הוא בפונוביש. אני עבדתי על אבא שלי. עבדתי על הבחסקל שאני צריך להיות בפונוביש. בהרצליה, להיות בעל תוקע במקום אבא שלי. ועל אבא שלי אמרתי שאני צריך להיות בפונוביש ונסעתי לירושלים. לא הייתה לי ברירה, מה נעשה? הקופונים, נודע לו שאני נוסע לירושלים, הוא לא לקח אותי לחתן, אותו יהודי חשוב, ברסלב, זיכרונו לברכה. הוא לקח חסיד אחר, העיקר לא מי שנוסע, לא נוסע למירון. השנאה הייתה נוראה, ישבו על ספסל אחד, שניים מזקני חסידי ברסלב, שנה שלמה לא אמרו שלום אחד לשני. אתם יודעים מה זה? אתם לא מתארים לעצמכם. משפחת קניג, משפחת גלבך לא אמרו שלום אחד לשני. היום אנחנו מחותנים 5 פעמים. ברוך השם, מעט שנפתח אומן, שכחו שהיה פעם מירון ירושלים. בור זילבר, זיכרונו לברכה, אמר, כתוב חיים מרן, יש אחד שהוא 2 ו2 שהוא 1. שהיה 1, לא יהיו השניים. אומר, נפתחה אומן, אין 2, אין מירון ירושלים. כולם חברים, כולם קדושים, כולם טהורים, יש בעיות אחרות, אבל ברוך השם, זה יסתדר. אבל לצעוק למדנו משהו אחר. הוא תיאר את הדמות. לצעוק בשדות זה לא ברסלב, זה אמצעי להיות ברסלב. להיות נוקים מהטייבה זה לא ברסלב, זה אמצעי להיות ברסלב. להיות ברסלב זה בן אדם שכל הזמן הוא מרוכז. איך אני דבוק בקודש ברוך הוא, איך אני מתחיל לחוש אותו, להרגיש אותו. זה היה בסמיקדוש. לחוש, אמונה וחוש. זה היעד. אתם יודעים איזה ריכוז צריך לדעת 50-60 שנה של לסבוידוס כל יום, וריכוז אדיר להתחיל להרגיש שהקדוש ברוך הוא קיים. איך יש לי זמן להסתכל על העבירות של השני? איך יש לי זמן לפוליטיקה? איך זה זמן? לכן שבאתי לספר לה בויצוק על איזה תינופת, הוא אמר לי, שתוק! למה? הוא היה ממוקד. יש תמונה של רב לויצוק שבועיים לפני שהוא נפטר.
אני צילמתי את כל התמונות האלה, עד גלו את זה. אני חלמתי שהוא הולך, באמת, חלמתי חודש לפני שהוא נפטר, שהוא הולך להסתלק. חלמתי שאני נמצא בשטיבל של ברסלב בבורפארק, ונחמן ברקשטיין יוצא ואומר לי, שמעת מה קרה? כך בחלום. אמרתי לו, מה קרה? הבנתי, ככה הוא קרא את החולצה, הבנתי מיד, קראתי גם אני את החולצה, והתקשרתי ליהודה איסמן, תבוא מיד, רבי ליצוק עובד להסתלק. ואז בדיוק קניתי מצלמה גדולה בשביל אשתי, ציירת, והרבצתי תמונות, אנשים חשבו שאני קצת החלקתי על השכל. כל התמונות היום שלי יש, אני לא בתמונות שאני צילמתי אחרים. ברוך השם שזה נשאר. שבועיים לפני שהוא נפטר, התפללנו אצלו מעריב כבר לא יכול ללכת לשול. יש תמונה שמתפלל כי הם חיינו, הבטן פתוחה לשקית, הוא עיוור, והמחלה כבר עשתה אותו לחצי, ואתה רואה אותו